יש לנו יש עדות מסוימות, יש עדות מסוימות, אסור לשבת בפינה. מכירים את זה? מכירים את זה? זה גם אצלכם בעדה שלכם? אם תשבי בפינה, 7 שנים לא תתחתני. תראה כפר עליך איך נבלת, אתה נשוי? לא, תיזהר מהפינה כפר עליך. כן, יש את האמונה הזאת. אם את תשבי בפינה, 7 שנים לא יהיה לך בעל. תגידי, אתן בלי, תראי איך הבת שלך נראית. תראי איך היא נראית, מי התחתן איתה? וואלה, גם אם היא תשב לא בפינה, במעגל. 40 שנה אפשר רווקה. מה, אני לא רוצה בת שלי תשב בפינה. למה? זה 7 שנים לא חתונה. הבת שלך הולכת כל יום מסיבה, שותה בלוגה. מי ירצה אותה? ואם מישהו ירצה אותה, זה לא קשור ל7 שנים לא ירצה אותה. זה אחרי 7 ימים גירושים שלה. מה קרה לך? לא, בת שלי פינה לא יושבת. למה? זה... אין חתונה שם. תגידי, מה את מטומטמת? מה, את נפלת באמצע טיסה? מה, את צנחת חופשי בלי מצנח? איזה שטויות. אם נגזר משמיים שבשנת תשעין עין, לא יודע מה, הוא יתחתן, הפינה הזאת תהרוס לו את החתונה? עכשיו בא לך בן אדם אומר לך, רבנו, אני לא יושב בפינה. אתה הנחת תפילין? ברור. אתה שומר שבת? ברור. אז תגיד לי, מה אתה עשיו? מה הפינה עשתה לך? לא, אומר רבנו, שמה, אני בן 19, אני מנשב בפינה, אני עד גיל 27 לא יענה. אני מה, כפרה, אני עד גיל 26 אני אהיה רווק. רק בגיל 27, כפרה עליך, אתה דפקט. אתה עשיו. אם אתה בחור טוב, ואם אתה איש חיל אמיתי, ואם אתה בחור בן פורת יוסף עליך, נשים יחכו לך בתור, לא אם תשב בפינה, אם הבית שלך יהיה בפינה, אם יקראו לבית שלך פינתי, אם יהיה לך בגדים וכובעים, הכל עם פינות, גם אם תיראה אחד שעומד בפינה, אתה תתחתן. אבל הכניסו לנו לראש תרבות עשיו, להאמין במנהג. איפה עשיו? גן עדן או גיהנום? גמרא, נדרים בירושלמי ג' ח', העין יעקב מביא עליו בי' א' עמוד ב', שעשיו שם תלית ונכנס לגן עדן לשבת עם צדיקים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, צא מכאן יתמה, לך לגיהנום שלך. הוא אומר לו, למה? אבל היה לי כיבוד הורים. הוא אומר לו, לך כיבוד הורים חרטה. הכל היה הצגה. צא. אתה עשיו, אתה לא יעקב. מי זה היה עשיו? עשיו זה היה כל החיים שלו, זה חרטה. עשיו בגיהנם. אתם יודעים למה עשיו בגיהנם? מה זה אותיות גיהנם? תזכירו לי איזה אותיות הם. ג' א' נ' מ'. איזה אותיות זה? אותיות מנהג. שמי שנוהג במנהגים, נוהג מנהגי עשיו. לכן המנהג מביא אותך לגיהנם. והנהגת התורה מביאה אותך לגן עדן. יעקב זה גן עדן. מנהג זה עשיו. מה, הייתה איזה דודה ראתה את האחיין שלה, שהחוט האדום שלו כבר היה לקראת קריאה. היא קיבלה חום. היא אמרה לו, חיים של דודה, החוט שלך הולך ליקרה. מה קרה, דודה? אוי ואבוי, החוט שלו יקרה. נו, והחוט יקרה, מה יקרה? מה יקרה? לא, זה אסור, איפה זה כתוב? לא יודעת. כי את עשיו. היה מנהג. פעם נשות קודש היו לוקחות גליל של חוט, ככה מביא הביאור מתוק מדבש רבי דניאל פריש, היו נוסעות, הולכות לקבר רחל אמנו, לוקחות את החוט סביב הציון הקבר ומסובבות אותו, לוקחות סכין וחותכות את החוט, אחרי שאומרות כמה מילים ופסוקים ותפילה, והיו לוקחים את החוט החוט הכחול, והיו חותכות והיו קושרות ביד של אנשים.
למה? כי זה היה חוט שהיה מלוטם סביב הקבר של רחל הצדיקה, אמא קדושה. זה היה כחול. למה? כצבע התחלת ופתיל תחלת, כמו שגברים לובשים תלית, פתיל תחלת וכדומה, לא ניכנס לזה. זה היה מנהג בנות ישראל לקדושה, למציאת שידוך. מה עשו מזה הגויים? עשו לעצמם גם חוט. והחוט הזה הוא בצבע הגויים. איזה צבע אסור לאדם ללבוש יהודי? אדום. למה? זה מושך את העיניים, כי זה דם. אז מה עשו הגויים? את הצבע שלהם. מה זה עשיו? עשיו מה היה? איש צייד. שתצת חיות, מה יוצא מהם? דם. אז מה הסימן של הגויים? אדום, דם. והיום אתה רואה יהודיה שאומרת, אני דואגת לאחיין שלי שהחוט לא יקרה לו. עכשיו, היא מאמינה בחוט שאם היא קרה, הלך הילד. היא רק לא יודעת שבזכות החוט הלך הילד מזמן. למה? כי עשיו. לא בכוונה, גבע. זה מבורות. זה דברים שלא ידענו, זה לא בכוונה עושים. מה, אני היה לי חוט אדום ביד, היה לי כמעט שתיים, אני כמעט החמרתי, עשיתי שלוש, תבוא עליי הברכה, מה קרה לך? מה, אני הייתי מגיע מפה לארץ, לחוץ לארץ, הייתי בא עם שקית של חוטים. הייתי בטוח שאני מזכה את הרבים. אבל זה מבורות. חוט אדום זה מנהג הגויים. היום לצערי יש אנשים עם זקן וכיפה, בכותל מחלקים לך חוט תמורת כמה שקלים. מה לעשות, יש גם מסבים עם זקנים? אנחנו שמים חוט אדום, בטוחים, הנה, בזה אני יהודי. זה ישמור עליי. כפרה עליך, זה יקלל אותך, זה אתה תרבות גוי, אתה תרבות עשיו.